פרק ה. ואשוב ואשא עיני ואראה, והנה מגילה עפה. ויאמר אלי, מה אתה רואה? ואומר, אני רואה מגילה עפה, אורכה 20 באמה, ורוחבה 10 באמה. ויאמר אלי, זאת האלה היוצאת על פני כל הארץ, כי כל הגונב מזה כמוה ניקה, וכל הנשבע מזה כמוה ניקה. הוצאתיה, נאום אדוני צבאות, ובאה אל בית הגנב ואל בית הנשבע בשמי לשקר, ולנה בתוך ביתו, וחילטו ואת עציו ואת אבניו. ויצא המלאך הדובר בי ויאמר אלי, שנה עיניך וראה, מה היוצאת הזאת? ואומר, מה היא? ויאמר, זאת האפה היוצאת. ויאמר, זאת עינם בכל הארץ. והנה כיכר עופרת נישאת, וזאת אישה אחת יושבת בתוך האפה. ויאמר, זאת הרשעה. וישלך אותה אל תוך האפה, וישלך את אבן העופרת אל פיה. ואשא עיני וארא, והנה שתיים נשים יוצאות ורוח בכנפיהם, ולהנה כנפיים כחנפי החסידה. ותישנה את האפה בין הארץ ובין השמיים. ואומר אל המלאך הדובר בי, אנה המה מוליכות את האפה? ויאמר אלי, לבנות לה בית בארץ שנער, והוכן והוניחה שם על מכונתה.